Um, it's now my pleasure to introduce you to our very special academic counter-terrorist who has made this conference possible together with the most dedicated team of individuals. let's uh, have a hand here for the dedicated individuals of ict. okay. they're the people behind the scenes here under stevie Wein weinberg who do all of the work for months on end. Under the leadership of Professor Ganor and now Miri Eisen. Actually, it's quite fitting that Miri Eisen is taking over. She's a Colonel Reserves, and he's only Lieutenant Colonel Reserves. So you have Pazam, okay? So you're, you're, we're handing the microphone, not the microphone, the baton over to you. We know we can depend on you. Um, and uh, basically, Professor Ganor is responsible for bringing the topic of counterterrorism to the academic arena. Professor Ganor is the founder and executive director of the International Institute for Counterterrorism, and is the Ronald Loder Chair for Counterterrorism, Reichman University. Professor Ganor is the former dean of the Loder School of Government. After the conference, he will be serving as uh, president of the university. Um, at least, I'll be able to say that I knew him um, when he wasn't a president, when he wasn't a dean, when he wasn't a deputy dean. When he wasn't a professor, when he came up to the academic committee to become a professor, and a few academic snobs didn't understand that counterterrorism is an academic subject, which Professor Reichman made sure they understood. Today, Jonathan, Professor Reichman. יושב ראש הדירקטוריון והנשיא המייסד של האוניברסיטה, פרופסור מלניק, נשיא אוניברסיטת רייכמן, מר דדי ברנע, ראש המוסד, אורחים נכבדים ויקרים מכל העולם. אני מתכבד שוב לפתוח את הכנס ה-22 של המכון למדיניות נגד טרור ברגשות מעורבים. רגשות מעורבים זה understatement למה שאני חש כרגע. מצד אחד, הכנס הבינלאומי של המכון הוא אירוע שיא בפעילות השנתית שלנו. הכנס משמש כמפגש פסגה גלובלי של מומחי טרור ולוחמה בטרור, שמגיעים ממדינות רבות בעולם לאוניברסיטת רייכמן בישראל. במסגרתו נפגשים אנשי אקדמיה, מקבלי החלטות, ראשי מערכות ביטחון, עיתונאים ואחרים, ובמשך מספר ימים חולקים ידע וניסיון רב באשר למגמות, לתהליכים, למחקרים ולמסקנות בכל הנוגע להתמודדות עם טרור. יש בינינו מומחים שמקפידים להגיע לכנס בכל שנה במשך שנים רבות. השנה הכנס היה אמור מבחינתי להיות משמעותי יותר מקודמיו, משום שזו הפעם האחרונה שבה אני אחראי על הפקתו ועל תכניו, והחל מהשנה הבאה אני מעביר את השרביט הזה לאלופת משנה במילואים מירי אייזן. שלוקחת על עצמה את התפקיד של מנהלת המכון למדיניות נגד טרור. מכיוון שכך, הכנס אמור היה להיות אירוע משמח במיוחד עבורי. אולם כגודל השמחה, כך גודל העצב. עת הכתה בי בשבוע שעבר הבשורה המרה על פטירתו הפתאומית של יושב ראש הדירקטוריון וחבר מייסד של המכון, מר שבתאי שביט, זיכרונו לברכה. אני מניח שאין אף אדם באולם שלא הכיר את שבתאי או לפחות שמע על פועלו הרב לביטחונה ולביצורה של מדינת ישראל. ואם יש כזה, אני מציע לו לא לקרוא את ספרו "ראש המוסד". לכן אני לא אנסה אפילו להתחיל ולסכם את פועלו האדיר בדברי הפתיחה הקצרים שלי. אני רק יכול לנצל את ההזדמנות ולספר לכם מי היה שבתאי בשבילי. את שבתאי אני הכרתי לראשונה עם פרישתו מתפקיד ראש המוסד בשנת 1996. הצגתי לשבתאי את הרעיון להקים מכון מחקר אקדמי ראשון מסוגו לחקר תופעת הטרור. הייתי דוקטורנט באוניברסיטה העברית, קצין מודיעין לשעבר ויועצו של יועץ ראש הממשלה ללוחמה בטרור. במילים אחרות, לא בדיוק האישיות שעשויה לעניין בצורה כלשהי, אדם שזה עתה סיים את תפקידו כראש המוסד. אולם שבתאי היה קשוב, הוא אהב את הרעיון של הקמת המכון, וביחד עם פורשים בכירים נוספים מהמוסד, ערל שרף שנמצא איתנו כאן, אבנר טל שנמצא איתנו כאן, ודייב קמחי זיכרונו לברכה, הוא נרתם יחד איתם להקמת המכון. החיבור של הקבוצה הזאת עם פרופסור רייכמן, שזמן קצר קודם לכן הקים את המרכז הבינתחומי בקמפוס הזה, הוליד שיתוף פעולה הדוק ופורה בין שבתאי כיושב ראש הוועד המנהל של המכון וביני כמנכ״ל המכון. שיתוף פעולה שנמשך עד לשבוע שעבר במשך 27 שנים. אתם יכולים רק לדמיין את הכרת התודה שהייתה לי לשבתאי, שראה במכון שליחות נוספת לאחר קריירה ביטחונית ארוכה. אולם באותו זמן גם את יראת הכבוד שפיתחתי כלפיו. שבתאי לא היה אדם קל, הוא היה מקצוען מהשורה הראשונה, שציפה מכל מי שעובד איתו לעמוד בסטנדרטים הגבוהים שהציב. זכורות לי השאלות הנוקבות שהציג לי בישיבות הוועד המנהל של המכון, כמו גם העצות הטובות והרבות שהשיא לי, ואשר הביאו לפיתוחו ולשגשוגו של המכון. עם הזמן שחלף, התפתחו בינינו יחסי אמון ואף חברות עמוקה. ידעתי תמיד שבעת הצורך שבתאי יהיה שם בשביל המכון ובשבילי. במהלך השנים, כאשר קליפות הבצל והקשיחות שעטפו את ליבו של שבתאי נשרו, התגלה לי גם לב רחב ואוהב. אותו לב שבגד בו בטיול האחרון לציציליה בשבוע שעבר. כאמור, הבשורה אמרה על מותו של שבתאי הכתה בי. זמן קצר לפני כן בישרתי לו כי פרופסור רייכמן בחר בי כנשיא הנכנס של המוסד המופלא הזה, אוניברסיטת רייכמן, וכמחליפו של חברי היקר והטוב פרופסור רפי מנליק. שבתאי היה מאושר בשבילי, ובדיעבד אני כל כך שמח שעוד הספקתי לחלוק עמו את הבשורה הזו. במשך מעל לרבע מאה אני וכל אנשי המכון לדורותיהם זכינו בדמות מופת, במודל ובמנטור מהשורה הראשונה. רוחו של שבתאי וערכיו יהיו נר לרגלינו עד עולם. תהא נשמתו של שבתאי צרורה בצרור החיים. לכבוד הוא לנו להקדיש את הכנס הבינלאומי השנה לזכרו של שבתאי שבית, זיכרונו לברכה, יושב ראש הדירקטוריון של המכון למדיניות נגד טרור. Universidade Reichmann.